היי בנות, תודה שחזרתן לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. ממש לפני הסתיו שבפתח והלקוחות שמבקשות צבעים חדשים, הוספתי לקולקציית אספרסו נייל עוד מספר גוונים על בסיס חום מוקה ושוקולד, שישאירו אבק לכל צבעי הקיץ שנגמרים. בדיוק כמו באופנה, עוברים בסתיו לצבעים קיים, חמים או קרים. וואי, כמה שאני התגעגעתי. הגוון הראשון, או יותר נכון ארבעת הגוונים הראשונים, אתם כבר מכירות אותן. הראשון הוא האספרסו, שהוא גוון חום כאה כאה, אבל עדיין לא גוון שחור. הגוון השני הוא צבע ברונזה, למרות שזה נראה במצלמה מעט בורדו, אך הגוון הוא חום ברונז שימר, צבע פשוט מהמם. הגוון השלישי הוא דול פייס, הוא גוון מטאליק שימר, הוא נראה ורוד, אך יש לו תת גוון חום והוא משתלב מצוין בקולקציה של האספרסו. דודה מוקה פולקה, איזה גוון הורס, גוון מוקה בול מתאים לקפה של הבוקר, גוון חורפי פשוט מהמם. הגוון הבא הוא דלישס, זה גוון נס קפה שמתאים גם לצבעי הניוט של החורף. אתן לא מבינות כמה הוא יפה על הציפורן, במיוחד אם משלבים איתו את האספרסו. טוב, הגוון הזה זו אהבה שלי בקולקציה, גוון שוקולד, אבל ממש שוקולד. אני זוכרת שמרחתי אותו בפעם הראשונה, פשוט חייכתי, כי כשאני ממיסה שוקולד באפיית עוגה, זה בול בול הגוון. אני מנסה לשחק בתאורה על מנת באמת להראות לכם את הגוון, כי לפעמים התאורה מאוד מבלבלת. בהשוואה לאספרסו, את תוכלנה לראות שהאספרסו הרבה יותר כהה ממנו. זה גוון שוקולד. והגוון האחרון זה גוון ברונז שימר. זה נראה אולי טיפה זהב, אבל זה לחלוטין ברונז עם תת גוון חום. הוא משתלב כל כך יפה בקולקציה של האספרסו. כמו בכל סרטון כזה, אני תמיד מדגימה לכם סוואצ'ים של כל הקולקציה. מקווה שנהניתם מהסרטון, ואם אהבתם אותו, או בכלל, אם אתן אוהבות סרטוני הול, אני אשמח אם תפרגנו בלייק. כך אני תמיד יודעת להכין לכם סרטון על קולקציה חדשה שאני הרכבתי, או שהגיעה אליי מהחברה. תודה שצפיתן, וכמו תמיד, נתראה בסרטון הבא.